שלום בנות, סבתא אמרה לי שהסתבכתם קצת עם ההתחלה של השרוך, אז החלטתי לשלוח לכם הסבר ווידאו קצר איך אנחנו מתחילות, משום שקשה לי קצת לנסוע לשם בינתיים. אז ככה, קודם כל משחילות את החוט, כן, זה אנחנו יודעות, כן, שיש איזשהו זנב קטן, לא יותר מדי ארוך, נשארות משהו כמו 10 סנטימטר אם אתם רוצות למדוד עם סרגל, כן? ועכשיו שהחוט הוא באמצע, אנחנו מחזיקות אותו בצורה כזאת שלא יברח לנו עם האצבעות מהיד, הוא לא בורח, אתם רואות? יופי, ובוחרות אחד מהמסמרים, לא משנה איזה, כל אחד אותו הדבר. עושות 2 סיבובים, 1, 2, ושמות ככה את החוט, כאילו אנחנו סורגות רגיל. אתם רואות שיש 2, הנה, בגלל שעשינו 2 סיבובים, יופי. עכשיו לוקחות את הטבעת מלמטה וצריכים להשחיל אותו מלמעלה כמו שסרגנו רגיל. הנה אני אעשה 1, הנה צריך להיות קצת חלש כדי, אם זה מאוד צמוד אז יהיה לנו קשה. הנה אנחנו משחילות את זה, יופי. עכשיו ממשיכות עם השני, עושים עוד פעם, עושות עוד פעם סיבוב אחד ועוד אחד ושמות ככה, כן? הנה עוד פעם אנחנו משחילות את הטבעת מלמטה מעל המסמר, יופי. עכשיו עוד פעם אני עושה 2 סיבובים, 1, 2, ושמות את זה ככה, אתם זוכרות כאילו ככה, יופי. ועוד פעם אנחנו שמים את הלולאה מלמטה, ונשאר לנו תמיד 1, זה המטרה שלנו. בפעם אחרונה, כן, 1 ועוד 1, כן, ואז מעבירות את הטבעת, אוי, סליחה, זה ברח לי, עוד פעם אנחנו מתחילות, 1 ועוד 1, כן? ועוד פעם אנחנו שמות את הטבעת מלמטה מעל המסמר. ועכשיו כעיקרון יש לנו את ההתחלה, כן? וממשיכות לעשות רגיל. אתם זוכרות איך? ככה, ואז שמים את הלולאה מעל המסמר, ממשיכות עוד פעם ככה מעל המסמר ועוד פעם ככה, כן? כרגיל מעל המסמר, עוד פעם, הנה אני עושה עוד פעם ככה מעל המסמר, כן? יופי, נגיד שיש לנו שרוך מאוד מאוד ארוך, סיימנו. אז איך אנחנו מסיימים? בעצם יש לנו 4
נקודות, אנחנו, המטרה שלנו זה שישאר לנו בסוף אחד. אז אנחנו לוקחים את הלולאה הזאת, האחרונה שאנחנו עשינו, ומשכינים אותה, כן, במסמר הבא שלנו. נשאר לנו משולש. ובוחרים את הלולאה מלמטה, ומשכינים אותה על המסמר. כן? שמים את זה על המסמר הבא. כן? ואז את הלולאה מלמטה משכינים מעל המסמר. זאת אומרת שכל פעם שאנחנו מעבירים ממסמר למסמר, יש לנו שתיים, ואנחנו מקצרים את זה לאחד. על ידי שאנחנו סורגות כאילו רגיל. באחרון, שמים במסמר האחרון שנשאר לנו פנוי, כן? והנה, משחילות בסוף, כן? תיקרון עכשיו זה קטן מאוד, אבל ככה זה נסגר, כן? אוקיי, כרגע אפשר לראות את הוידאו הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שיצא לכם. אני מאחלת לכם המון בהצלחה, ותהיו בקשר איתי, תגידו לי אם זה עזר לכם או לא. טוב, נשיקות, ביי.